שלום לכם, ערב טוב. בישראל ממתינים לאישור סופי על חיסולו של בכיר חמאס מרואן עיסא במבצע של צה"ל ושב"כ. עיסא מספר 3 בארגון ומי שנחשב רמטכ"ל חמאס ואחד המוחות מאחורי מתקפת 7 באוקטובר חוסל לפי הערכות בתקיפות עוצמתיות מהאוויר שהיו שלשום במחנה נוסירת שבמרכז הרצועה, שם גם לפי הערכות הסתתר. מיד נעבור להצהרה דרמטית של דובר צה"ל בעניין הזה, אבל נפתח קודם בפרטים חדשים על מבצע החיסול הזה, כשהשורה התחתונה עדיין לא ברורה עד הסוף, ובכל זאת פרשננו לענייני צבא רועי שרון, ראש הממשלה ושר הביטחון כבר רומזים הערב לחיסולו. כן, כי זאת הערכה בישראל. הערכה היא שהחיסול הצליח ומרואן עיסא מספר 3 בחמאס אכן חוסל בלילה שבין שבת לראשון. את המידע המודיעיני ושב"כ, חיל האוויר תקף שם בתוך מחנה הפליטים נוסירת, אחד ממחנות המרכז, שם ידעו שמרואן עיסא מסתתר, והמבצע הזה יוצא לפועל אחרי שבישראל, באגף המודיעין ובשב"כ מעריכים שאין חטופים בקרבתו של עיסא, ואז אפשר להוציא לפועל את המבצע לחיסולו, כשהוא נמצא עשרות מטרים מתחת לאדמה, בתוך מנהרה, שם שעה מרואן עיסא לפי המודיעין, והחימושים שהוטלו מהאוויר היו בהתאם כדי לפגוע בו, כדי לחסל אותו בעומק האדמה. מתי נדע האם החיסול הזה הצליח? למרות הערכה שבישראל שהחיסול הצליח, עדיין מחכים לאימות. זה יגיע בסוף מהמודיעין, כי חמאס לא מנדב מיוזמתו כמובן את המידע הזה, אז אנחנו נצטרך להמתין לאישור הסופי. האם מרואן עיסא חוסל? תודה רבה, רועי. בהמשך לדברים שלך, אנחנו עכשיו לפרטים חדשים סביב אישור המבצע הזה לחיסולו של עיסא. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אתה מפרסם את הדברים. נכון מאוד, מיכל. במערכת הביטחון מתייחסים למבצע הזה כאל מבצע משמעותי מאוד, אחד המבצעים הגדולים מאז שהתחילה המלחמה, ונתניהו וגלנט מעדכנים כבר בשבוע שעבר את קבינט המלחמה, את שרי קבינט המלחמה, בפרטים של המבצע הזה, בתוכנית, וגם דנים בסיכויים של מבצע מהסוג הזה להצליח. צריך לזכור, בסוף עיסא היה במקום שנחשב יחסית צפוף ברצועת עזה, מקום שלא הותקף עד עכשיו, וכאמור ההחלטה מתקבלת לצאת ולבצע את המבצע הזה. שרי קבינט המלחמה מקבלים עדכונים גם בלילה שבין שבת לראשון, בזמן אמת. אני לא מכיר בשלב זה התנגדויות משמעותיות למבצע. כאמור, בשורה התחתונה בישראל מעריכים, המבצע הזה הצליח ועיסא חוסל. כן, ממתינים לאישור הסופי. תודה מיכאל, וכל הפרטים על מבצע החיסול של מרואן עיסא, סגנו של דף ואחד האנשים החזקים והמשפיעים כאמור בחמאס, והאחריות שנתניהו מקבל היום לראשונה באופן רשמי על חיסול אל-ערורי לפני כחודשיים, בדיווח של כתבנו הצבאי איתי בלומנטל. בתקיפה חריגה שלשום בלילה במחנה נוסירת במרכז הרצועה, מטוסי קרב של חיל האוויר בהכוונה מודיעינית של שב"כ ניסו לחסל את בכיר חמאס מרואן עיסא, מספר 3 בארגון הטרור. בישראל לא הודיעו רשמית אם החיסול צלח או כשל, אך בהצהרה שפרסם ראש הממשלה נתניהו בצהריים, בפעם הראשונה קיבלה ישראל אחריות דווקא על חיסול בכיר אחר. אנחנו בדרך לניצחון המוחלט. בדרך לניצחון הזה חיסלנו כבר את מספר 4 בחמאס, ו3, 2 ו1 בדרך. כולם בני מוות, אנחנו נגיע לכולם. מספר 4 בחמאס הוא סלאח אל-ערורי, בכיר חמאס חול שחוסל לפני כחודשיים בלב שכונת הדחיה בביירות. עד כה ישראל הרשמית שמרה על עמימות בנושא. יש הצלחות, כולל מהיממות האחרונות, ויהיו עוד הצלחות. אני משוכנע בעניין הזה, הפעולה היא עקבית והיא הולכת בכיוון המתאים. מרואן עיסא מכהן בפועל כרמטכ"ל חמאס, הוא נחשב למספר 3 בארגון, סגן ראש הזרוע הצבאית, המקשר בין הזרוע המדינית לצבאית. ב-2006 ניצל מניסיון חיסול יחד עם צמרת חמאס, הוא היה מעורב במשא ומתן לשחרור גלעד שליט, מאדריכלי הטבח ב-7 באוקטובר. בימים האחרונים היה עיסא באופן חריג במרכז הרצועה, כפי שפרסם בשבוע שעבר כתבנו אליאור לוי. מעליו נמצאים בהיררכיה החמאסית רק 2, מנהיג חמאס בעזה יחיא סינואר ומפקד הזרוע הצבאית מוחמד דף, שעל פי הערכות נמצאים באזור ח'אן יונס. استهداف مدني طبيعي هو لو بده يستهدف مقاوم في صاروخ زناني بتبعه في صاروخ زناني بيضربه ويقتله على قده. شو الدمار اللي بيسويه هذا عشان استهداف مين؟
בינתיים לוחמי חטיבת הקומנדו ממשיכים בסריקות בשכונת חמד בח'אן יונס, שממנה פעלו מאות מחבלים מאז ה-7 באוקטובר, יחד עם הטנקיסטים מחטיבה 7 של השריון. הלוחמים חיסלו ביממה האחרונה עשרות מחבלים, איתרו אמצעי לחימה וגם לקחו בשבי מחבלים שניסו לברוח מהשכונה בתוך אוכלוסייה אזרחית. במהלך סריקות של לוחמי יחידת אגוז, מחבלים פתחו לעברם באש, הלוחמים זיהו את המחבלים באמצעות רחפן, והראו לעבר המבנה טיל מסוג מטאדור, וחיסלו 4 מחבלים. מחבל נוסף נלקח בחיים לחקירה. אישה שהייתה במבנה עם 2 ילדיה חולצה וטופלה על ידי לוחמי צה"ל. בתיעוד הזה נראית תקיפה מהאוויר של חוליית מחבלים שנערכה לצאת למתקפה נגד לוחמי צה"ל. לוחמי חטיבת הנחל ממשיכים לפעול במרכז הרצועה. רק ביממה האחרונה חוסלו באזור עשרות מחבלים.